שלום, כאן הסטוק מאטר גאדג'טי, והיום אנחנו עם האסוס זנפון 2, סמארטפון הדגל החדש של אסוס שהושק שם תחילת השנה בתערוכת CES והפך לסמארטפון הראשון עם זיכרון פנימי בנפח 4 ג'יגאבייט. אז בואו רגע נראה מה יש לנו כאן, נסתכל מאחורה. אנחנו מקבלים מכשיר עם מסך 5.5 אינץ', הדגם עצמו הוא דגם ZE551ML, מעבד אינטל Z3580 עם 4 ליבות 2.3 ג'יגהרץ, כמו שאמרתי 4 ג'יגהבייט זיכרון פנימי, 32 ג'יגהבייט נפח אחסון מובנה, אנדרואיד, מערכת הפעלה אנדרואיד 5.0 לוליפופ, וכמובן תמיכה ברשתות מהירות מסוג LTE. אז אתם רואים את האריזה, היא אריזה די חייבה, רואים את המכשיר מלפנים, ובואו נפתח אותה. הנה המכשיר עצמו, נזיז את הדברים אחורה. אתם יכולים לראות שמדובר במכשיר נעים למגע, למרות שהוא עשוי פלסטיק, יש לו טקסטורה די נעימה, ניתן לראות את הלוגו של אינטל אינסייד מאחורה, בגלל שמגיע מעבד אינטל. דגם הזה 3580, כמובן מסדרת אטום, הוא אמור להיות אחד המעבדים העוצמתיים של אינטל, שכמובן, כמו שכבר יכולים להגיד עכשיו, בעיות ביצועים לא יהיו לכם איתו. מדובר באחלה מעבד, עושה את העבודה לגמרי, מוצמד אליו מאיץ גרפי מסוג פאוור VR, G6430, שיחד עבור לתכם ביצועים מעולים, כמובן יחד גם עם 4 ג'יגאבייט נפח זיכרון פנימי. אז בחזית המכשיר יש מסך 5.5 אינץ' ברזולוציה של 1920x1080, או אם תרצו 1080p. שלושת הכפתורים של אנדרואיד נמצאים מלפנים, כפתור החזור, בית וריבוי המשימות, מעבר בין אפליקציות. למעלה ניתן לראות הלוגו הגדול של אסוס, מצלמה קדמית עם חיישן 5 מגה פיקסל. שימו לב שבצד שמאל ובצד ימין אין כפתורים, אסוס אישרה קו כאן עם LG ושמה את הכפתורים מאחור, כפי שאתם יכולים לראות. כפתורי ויסות הווליום, אין כאן כפתור צילום מאחור, שזה קצת מבאס, כי זה כבר מה ש-LG עשתה והוא היה די שמיש. מצלמת 13 מגה פיקסל ופלאש לד כפול בשני צבעים. גם כפתור פתיחת ונעילת המכשיר נמצא כאן מאחור. הוא נמצא למעלה, שזה ממש קשה להגיע אליו, גם מכשיר די גדול, אז צריך להזיז את כל היד ממש כדי להגיע לפתיחת המכשיר, שזה די מבאס. נעיף רגע את כל ההתראות שהיו פה, וכבר אתם יכולים לראות שיש כאן ממשק של אסוס, ממשק הזן UI, מסך הנעילה די חביב, יש כאן גישה מהירה למצלמה, לשיחות והודעות, פתיחת תעשה על ידי החלקה למעלה, וככה המכשיר מגיע ישר מהחברה. אז מה שקורה פה, קודם כל אתם יכולים לראות את האפקטים כבר, שזה ממשק שאני חושב שהוא בצד הוויזואלי שלו מאוד מאוד מיושן, כמו שאתם יכולים לראות כל האנימציות האלה, שאפילו כבר LG העיפה כמעט, שזה די ממש, שזה ממש מעצבן, זה מחלות ילדות של זן UI, שאסוס משום מתעקשת לעשות ממשק משתמש משלה, שהוא כל כך שונה מאנדרואיד לוליפופ, שאני חושבת מבחינת עיצוב כל כך מוצלחת. שימו לב כמה אפליקציות מותקלות מראש שאנחנו מקבלים, כל אלו, אפליקציות שהגיעו במכשיר, אין לי מושג למה אני צריך אותם. לא יודע למה אסוס שמה לי אותה במכשיר, פשוט מעצבן אותי, נראה לי מיותר לגמרי. וכמובן אתם יכולים לראות את האייקונים, האייקונים פשוט, אין מילה לתאר את זה, הם די מכוערים וקשים לעיכול. אז בוא נגיד דבר כזה, החברות הסיניות כבר הבינו שעם כל המערב, הן צריכות לשים את ממשק האנדרואיד המקורי. בגלל זה לפעמים הם לרוב לוקחים נגיד וואן פלוס 2 עם האוקסיג'ן OS, ונגיד הזוג של נובו מגיע עם סאונג'ן מוד, זה אנדרואיד מקורי כבר, עם טיפה תוספות על גרסת האנדרואיד המקורית, שזה די מבאס שאנחנו קוראים את זה ככה במכשיר של אסוס. למכשיר יש המון פוטנציאל בגלל שהוא באמת נראה די טוב, מפרט לא רע בכלל, תג מחיר שאמור להיות מאוד נוח לכיס, אבל פשוט הממשק הזה עושה רע בעיניים. חוץ מזה הביצועים ממש מעולים, המכשיר מגיע עם סוללת 3000 מיליאמפר שאמורה לספק לכם עבודה למשך יום שלם, והיא באמת עושה זאת ללא כל בעיות. המצלמה, כמו שאמרנו, מצלמת ה-13 מגה פיקסל, מגיעה עם ממשק די נקי ועמוס יכולות, עמוס פיצ'רים יותר נכון, נגיד לדוגמה נעבור להגדרות, אני חושב שיש לי כאן הרבה הגדרות שאני יכול לעשות ולשנות ידנית. הבעיה שבמצב אוטומטי דווקא, איכות תמונות לא יוצאת כל כך מרשימה, שזה די מבאס, כי כל מה שאנחנו רוצים בסמארטפון שלנו זה פוטנט שוט. עם קצת משחקים, אתם תוכלו להגיע ליכולות די מעניינות, כאן אתם רואים מלא אפקטים שאפשר לעשות על המכשיר, כמו מצב לילה, HDR, תאורה נמוכה, מזכיר את מה שפעם סמסונג הייתה עושה והיא נקטה את זה, כאילו אסוס נמצאת שני דורות אחורה. צילום די מהיר, וידאו
באיכות 1080p, שזה איכות המקסימלית, ב-60 פריים לשנייה. סליחה, ב-30 פריים לשנייה. לא 4K של היום, אבל יעשה לכם את העבודה. אז סך הכל, הזנפון 2 הוא אולי סמארטפון הדגל של אסוס, אבל לא ספק בשוק הישראלי הוא יעמוד בערך בטווח שוק הביניים, גם מבחינת מחיר וגם מבחינת היכולות שלו. יהיה לו קשה נורא להתחרות במכשירים כמו של מייזו, מכשירים הסינים שאנחנו חושב שיש בישראל, וכמובן הסמארטפונים של היצרניות המובילות, שגם ששם אפילו מכשירי השוק ביניים שלהם קצר יותר מוצלחים מהדגם הזה. הייתי שמח לראות את אסוס חוזרת אלינו בדגם הבא עם אנדרואיד טיפה יותר קרוב לגרסה הנקייה, לפחות עם האייקונים, כי האייקונים האלה פשוט נוראים. אז אני הייתי יועץ דוקמטר גאדג'טי עם האסוס זנפון 2, להתראות.